ושלום כולם, כאן איתי ביום אנחנו עוד פרק של אייפיקסל, והיום אנחנו במשחק החדש ארקייד גיימס. טוב, אז אני נכנסתי לפארטי גיימס 1, יש שלושה משחקים בינתיים, שיש אנדר ספליף, קריפר אטאק ופארטי גיימס, שפארטי גיימס זה כל מיני משחקים כאלה, זה לא משחק אחד, זה כמה משחקים, ואני אסביר לכם. טוב, אז פאנץ' דה באץ, זה עוד מעט השתגרו מלא הטלפים, ואני צריך פשוט להרביץ להם, וככה אני מקבל נקודות. למי שיש את הכי הרבה נקודות, אז הוא נצח, ואני גרוע בזה, כי אני, זה קטן לי. שונא דבר כזה. אך. אני כזה נו בזה, אני אוהב, זה המשחק שאולי שאני הכי, שהוא, אני הכי שונא אותו. מעצבן כזה. בגלל שהטלפים הם קטנים, אז קשה להרביץ להם. בואו ננסה טקטיקה חדשה. אופה, אופה. אוי, כאן זה אתה... וואי, אבל... תבואו. וואי, אני במקום שני. יופי. הלאה, אני עדיין במקום שני. אתם רוצים לסיים את זה במקום שני. יופי. הלאה, שלוש שניות. יופי. אפשר להרביץ עכשיו לאנשים. הלאה. עכשיו זה גם משחק כיף. צריך לתפוס מחסה. ואחרי כמה שניות, יש גשם של סנובול. ואז צריך להתחמק. הנה, צריך להתחבא מתחת לסלבים. ותראו עוד מעט את הגשם של הסנובול. אסור שהסנובול יפגעו בך. זה המשחק. ולאט לאט זה יותר קשה, הנה. עכשיו זה 8 שניות מחסה. עוד מעט זה, כל שנייה תצטרך לתפוס מחסה וירד עליך הגשם. זה משחק קשה. כאילו, משחק יפי כזה. הלאה. תראו אותו, איזה חכם זה. הלאה, אנחנו... אני רוצה לפחות להגיע לשלישי. הופה, אנחנו שלוש, לא חמש. הלאה, עוד מעט זה ממש קשה. הנה, עכשיו זה שלוש שניות, תתפוס מחסה. עוד מעט זה ממש שנייה אחת, וזה, הופה, שתיים, אני אוהב את זה. הנה, עכשיו זה שנייה, כל השנייה. זה שתי שניות. אוי, איפה הסלבים? לא! איזה אלוף אני! טוב, הלאה, בוא נראה אותם. עוד מעט זה ממש קשה, אם אתם רואים זה כל רגע יורד. זה קטלני. זה משחק כיף. הלאה. הם לא יודעים... זהו! לא, לאג... לאג? כן, לאג היה. יובה. הלאה, אני מקום... בוא נראה, הופה. זה כמו טרמפולינה כזאתי. אתם, זה עוד מעט תקבלו ג'אמבוסט ויהיה וולים, וול ירוק, צהוב ואדום, שכל אחד, מאחד מהוולים זה מביא נקודות. אתה צריך לסיים עם הנקודות הכי גבוהות, וככה נוצא. ויש כאן את הבוסטר, עם הבוסטר אתם יכולים לעלות לרד, ל-10 פוינטס. בלי הבוסטר אתם לא תוכלו לעלות. אוי, שאני מצליח. אוי, הצלחתי. הלאה, מקום ראשון. יש לי לאגים. לא פייר. מה? הבוסטר שלי. לא, הוא לקח את הבוסטר. אני מחכה... אופה, עוד בוסטר. לא. הופה, טרמפולינה, יס, הלאה, מקום ראשון, הלאה, זה משחק באמת כיף, הופה, מה? לא, איזה לאג, טוב, זה לאג, אני ההוא הלבן, אני צריך פשוט לפגוע
בצבע שלי, בעול שלי. וככה אני יותר מהיר. אני לא שומע את עצמי. יופי. אני צריך להגיע ראשון. אוי. אני מדבר, אני לא יכול. הלוואי שאני מקום ראשון, הלוואי, הלוואי, הלוואי. לא. יס. יאה. הלאה, ג'י, אני מקום ראשון. הלאה, אני יש לי 8. אופה. זה עכשיו אתם תקבלו הו מדיימונד. ועכשיו אתם צריכים להשתלט, כאילו, אתם יהיה לכם צבע. בואו נסביר לכם, כי עכשיו אתם צריכים להשתלט על כל המשטח שלכם, יהיה את המשטח הכי גדול, וזה די קשה. הלאה, בואו נחסם את האנשים האלה, לא מגיע להם. מצטער עם הסאונד שלי קצת גבוה, אני אנמיך אותו. אתם שומעים אותו בכלל? הלאה, יש לי הרבה בלוקים. הלאה, עוד 20 שניות נגמר. אני בינתיים די מוביל כאן. הלאה, בצד הימני אתם יכולים לראות את הסטאטס. כן, יש לי די שטח שלא נגמר, בוא נגיד ככה. אוי, יש כאן מישהו שקרוב אליי. יאוב, הלאה. יש לי 11 כוכבים, ולמקום שני 8 כוכבים, הלאה. או, זה משחק כיף. עכשיו יהיה כאן שלוש, כאילו, יהיה כאן צ'יקן, חזיר ופרה, וכל אחד מהם מביא נקודות, ואתם צריכים להרוג את האלה שמביאים הכי הרבה נקודות, כאילו, הפרה מביאה 5, צ'יקן 1 וחזיר 3. אתם צריכים לשלם את הנקודות הכי הרבה, את המספר הנקודות הכי גבוה, ויש כאן גם כאלה שהם עם מינוסים, שכתוב עליהם מינוסים למעלה. כן. אוי, כמה חזרים. הלאה. איזה משחק קטלני, זה משחק שאני די אוהב אותו. זה המשחק הראשון שניצחתי בו, שיצאתי בו במקום ראשון. תמיד אני יוצא כאן ראשון, שני או שלישי. משחק כיף כזה. הלאה, 4 שניות. הלאה, מקום ראשון. הלאה, אני 14 כוכבים. אני יכול פעם אחת, הופה, אוי. טוב, כאן עוד מעט, אני הכתום, עוד מעט יפלו חזירים, אני צריך, נו, לדוג אותם ולשים אותם בחור שלי. וכן, אני נו בזה. יש לי שיטה כאן. תמיד כשאתם מושכים משהו, תמיד תרימו לו, ככה, תרימו את הזה למעלה וזעיף אותו יותר רחוק. לא, זה לא עובד לי. יופי, הכנתי. עוד אחד. יש כאן גם משהו שקוראים לו, שכחתי איך קוראים לו. אתם רואים? סופר פיג. רגע, רגע. בואו נמשוך אותו אלינו. מה הוא עושה? וזה די המשחק שאני הכי גרוע כאן. הנה, סופר ביקון. הנה, אתם רואים? כולם לא יכולים להכניס, אף אחד לא יכול להכניס אליו דברים. רק אני. הנה עוד סופר ביקון. לול. הלאה, אני מקום ראשון, הלאה. 17 כוכבים. GG, הלאה, וולקנו. שימו לב, כאן כל, זה כמו, בוא נגיד, סוג של TNT run. אתם הולכים והבלוקים, זה כמו רמזור סוג של, תראו, אתם רואים צהוב.
זה הופך להיות כתום, ואז אדום, אחרי שזה אדום זה נעלם. אתם צריכים פשוט לקפוץ לעשות סוג של פרקור. ויש לי שיטה. שיטה של... לא, לא. אוי, עוד שני נפלתי. טוב. זה גם אחלה, אחלה של משחק. הלאה. וואי, זה משחק כיפי רצח. לא! איזה בסה? הלאה. טוב, הלאה, ג'י ג'י. בוולקנו אני... זה וולקנו... אופה, זה כיף. טוב, עכשיו אתם עם סירה. אתם פשוט צריכים לרדת בנהר. ויש מכשולים. אני משחק ב-F5 כי זה הכי נוח לי. וזה ממש משחק כיף, אתם צריכים... אם אתם נופלים על אחד... לא, הנה, כמו שאתם רואים. שונא את זה. אם אתם נופלים על אחד הגזעים, פשוט אתם... פסעתם. כאילו, חוזרים להתחלה. למה? זה לא זז לי. לא זז לי, יש לי בעיה. לא משנה. הלאה. טוב. תמיד יצא מכאן, לכו לצד הימני, כי הצד השמאלי חסום, ולא! יש לי לאגים. לא פייר. טוב, הלאה. עדיין יש לי 17. אופה. טוב, אז ג'י ג'י. זה היה הסרטון הראשון, ארקייד גיימס, מקווה שנהניתם. אני יצאתי מקום ראשון. אז עד הפעם הבאה, יאללה ביי!